הדבר המוזר ביותר קרה לי אתמול בחצות. הלכת לטייל עם אחר, כך אמרו לי שלושה חלומות. שלושה חלומות, שלושה חלומות, מי יפתורם? מובן השלושה, ובלי סוף עם איזה פערים, ובלי סוף עולמות. כשהבוקר העיר בחלום, ראיתי שאין זה חלום, ואמרו מחוגי השעון שהלך בלי לומר לי שלום. שלושה חלומות, שלושה חלומות, מי יפתורם? מובן השלושה, ובלי סוף מספרים, בלי סוף עולמות. ייתכן שחלום שוב הליל, אך חלום שבפעם הזאת רק אני אלך לטייל בשלושה מיליוני חלומות. שלושה חלומות, שלושה חלומות.